לו, אני מה שמתקשר היה לי להגיד לו. נו, אז מה? כך, רוצה לענות על מה מכך? לא, אני לא מבקש העברות בדרך כלל. אני לא. מי שמתלונן על העברות זה... אני בוכה העברות, אני בוכה לאלי, אל תדאג. תראה, זה שיר כזה. העולם כמו גלגל, מסתובב לו שם. כן, מה יש לבתי לומר בנדון? אז הגלגל הסתובב. זה מזדיין. ועוד היום אפילו, את יצית אשדוד ולא יעלו לך. כן, חכה, עוד... הוא חוזר לך לחלילה. אני מתקשרת אלי, לא לאשר. נו, תגידי אני לא רואה את אלי ממטר, תגידי, תגידי, נער לו את זה אחר כך. נזמור את הפער על חם. לא את אלי, לא את איצי וגם לא את נער. לא, אתה יודע שאני מקשר טלפון אחד, אני מביאה לפה את מרכז. כל אלה המאפה של הליכוד באים. לא, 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 חייתי מה לא, תתלונן בהנהלה.